מסלול מיוחד באוניברסיטת אריאל מאפשר שילוב מלא לסטודנטים שנמצאים על הרצף האוטיסטי. אחד מבוגריה הוא גילי כימור, בנם של הבימאים ירין ודלית כימור, שסיים שם תואר ראשון בלימודי מזרח תיכון בהצטיינות, ותואר שני במורשת ישראל. שלום גילי. אלן, מה נשמע? בסדר גמור, אז מה, תסביר לנו מה ההבדל במסלולים, למה, מה ההבדל במסלול המיוחד בעצם למי שנמצאים על הרצף האוטיסטי? טוב, מבחינה אקדמית אין שום הבדל. אנחנו עומדים באותם דרישות כמו כל סטודנט. ההבדל הוא שאחרי השיעורים, אחרי בעצם שאנשים חוזרים, אז במעונות סטודנטים אנחנו נמצאים עם חונכים שקצת עוזרים לנו בכל הקטע החברתי, הבנת קודים חברתיים, אינטונציה, דברים כאלה. נותנים קצת תמיכה נפשית ומעטפת, כן. ואנחנו נמצאים לא הייתי אומר אזור מיוחד משלנו, כי אנחנו לא מוחרגים או משהו, אבל כן. אנחנו נמצאים קרוב זה לזה, ואז במרחק גיאוגרפי, ואז זה מאפשר הרבה מאוד קשרים, כי בעצם כשאנשים הם שכנים, קל הרבה יותר, קל הרבה יותר להתחבר. אתה מרגיש שהחוויה שלך כסטודנט היא שונה משל אנשים אחרים? אני מרגיש שכן. לאו דווקא בגלל, לא דווקא בגלל שהיא שונה, בגלל הקודים החברתיים האלה, הקירות השקופים שקשה לי לעמוד איתם כמו שצריך. אני צריך להפעיל הרבה יותר חשיבה והרבה יותר אנרגיות. הדברים שנראים הכי פשוטים. כן. למשל, מתי נכון לנעוץ מבט או לא לנעוץ מבט במישהי, לדוגמה. משהו ש... משהו שאני לא יודע, משהו שאני לא יודע, ולדעתי גם אף אחד לא ילמד. אני דרך אגב חושב שיש הרבה רגילים גם שלא יודעים את זה, אבל אצלנו מן הסתם זה יותר בולט. אני למשל למשות על הבאה שלי, אז... כן. היית צריך לנפץ הרבה תקרות זכוכית. בינך לבין עצמך, בינך לבין החברה. כן, הרבה תקרות זכוכית, ואיך עשיתי את זה? עשיתי את זה דרך הספרים האלה, דבש מלכות ודרך המוזהבת. אתה באמת כותב שירה, אבל לפני שתסביר לנו על זה, בוא נראה קטע קצר מהקליפ שלך. אוקיי. הנה. כל הדרכים מובילות לאותו מקום. השאלה מה נעשה לפני שיגמר היום. תן בי כוח לקבל את עצמי. תן לי אומץ לחיות עם המוגבל שבי. תן לי חוכמה לזהות את ההבדל בין שמש לצל. כן, דניאל סולומון ודני רובס. כן, היה לי מזל גדול. תגידי, אם אני אגיד שדניאל סולומון הזה כבש אותי לחלוטין, אני אשמע כמו ילדה קטנה בת 16 מרוצה? לא, אנחנו נסכים איתך לגמרי. אז הוא שר את השיר שאתה כתבת ודני רובס הלחין. כן. ואתה כותב שירה והוצאת עכשיו שני ספרים. כן, הוצאתי בשנים האחרונות שני ספרים, ותכלס, השירה הזאת היא דרך תקשורת אלטרנטיבית, שלא הייתה לי... ככה רואים את זה. כן. דרך תקשורת אלטרנטיבית שלא הייתה לי... באופן טבעי, כי כשאתה לא יכול לצאת החוצה, כשאתה נרדף ואתה מותקף כי אתה שונה, ההפסקה בתיכון הייתה מקום מסוכן בשבילי. כן. אז אין לך ברירה, אלא להיכנס פנימה ולמצוא איזושהי חוויית קונטרה בתוך עצמך שיכולה להציע משהו לאחרים. אני מתייחס לספרי השירה האלה בתור השוחד שלי לחברה הרגילה, כדי שיקבלו אותי, כי אין לנו את הלוקסוס להיות באמצע. כן. אחרת נעלם ונרמס. ואחרי באמת הילדות הקשה הזאת שאתה מספר עליה, סיימת תואר ראשון בהצטיינות, תואר שני, אתה מרגיש שניצחת? אני מרגיש בהחלט שניצחתי. זה לא מובן מאליו, ו... לטוב או לרע, שש השנים באריאל היו פשוט... שש השנים הטובות ביותר שהיו לי.
את יודעת, זה יותר מסתם תואר. תואר אוניברסיטאי רגיל יכולתי להוציא בבר אילן בצורה הכי רגילה, הכי, מה שנקרא, אבל העובדה שעטפו אותך וחיבקו אותך ונתנו לך המעטפת, בעצם מסגרת תומכת. המעטפת של הפרויקט אפשרה לי, מעבר לתואר, מעבר לסתם, להתרכז בידע על חשבון הכל בעצם, על חשבון זוגיות, על חשבון חיים חברתיים, על חשבון... כן. על חשבון האישיות, ואני מכיר כאלה. כן. אני מכיר כאלה שהם הולכים על מה שהם טובים בו, אבל הם לא הולכים... הם הולכים על מה שהם טובים בו, אבל הם לא הולכים על הנקודות, אתה... על הנקודות של החיים, כי קשה להם. אתה הוכחת לנו שאפשר הכל, גילי, כי מור, אין ספק שאתה סיפור מעורר השראה, באמת. מאחלת לך שרק תמשיך, תעלה ותצליח. אותנו כבשת. כל הכבוד. תודה רבה. ואתה פורץ דרך עבור אחרים גם, זה מדהים. המזל הכי גדול שלי זה באמת שני חבר'ה נהדרים שפגשתי שם בפרויקט הזה, אודי קליין ומתן רגב. כן. אנחנו כותבים יחד ספר פנטזיה של 400 עמודים. מדהים. זה לא היה מתאפשר באוניברסיטה אחרת, זה לא היה מתאפשר... מדהים. בלי המעטפת הזאת. שיהיה המון המון בהצלחה, ותודה רבה שהגעת אלינו. תודה. אוקיי.